יא בן של שרמוטה, יא בן של זונה! אמא שלך עליי! אני לא מת! על הירושלים! סופרנובה. סופניגה. לא אחי, המקצ'יקן שלי בורח. אמרתי לך לזרוק מקסיקן שלום, אתה רוצה להזמין? תעמוד רגע. כמעט אחי. You speak a Hebrew? I do speak Hebrew. Are you Jewish? Or, I am not Jewish. I am goy as fuck. Goy? Goy. Yes. לא נראה לי שהוא יודע מה זה אומר בכלל. שבת שלום. דומינוס פיצה. Dominus nigga. אתה מתעופף על הזה. סיימת? זוז, אני ראשון. לך. אני לא רוצה ללכת לשם. אין מצב שאתה הורג אותו משם. פאק, הפיצה שלי בטן! בוא נלך מיד, נחורר להם את כל האוורפרס באמא שלי אחי, נזיין אותם ככה. הראיתי עם הידיים שלי אבל אתם לא רואים. אבל אבסלום אף אחד לא עוזר לי! אלי! אני מנסה, יש הרי 3 אנשים שמכוונים עליי אחי בתוך הראש שלי ואני לא מצליח לצאת מהסיטואציה הזאת כי 3 אנשים מכוונים עליי ואני לא יכול לעשות כלום אחי אני רק עם כל שנייה אחרי זמן יכול לעשות עם 3 אנשים מכוונים עליי ורואים לי כל שנייה אוקיי, ראפ גול. אני הולך בים נייד. הנה, אני רוצה לתת לך ביס בבולבול אחי. לגרום לך ליפול על הרצפה. לתפוס את האצבע שלי לתוך החור תחת שלך. לגרום לך לגמור. תקפוץ על הבולבול. בוא נעשה רשלאפס. וואו, הנה, אנחנו חולקים את המוח, בוא נחלוק את אותו חור תחת, אחי. What the fuck? כיף תתפנק, תביא באייה, תעשה מה שאתה רוצה אחי, רק אל תגמוב עליי. קרום קנון. דאדי, פאק מי דאדי. סורי. משגעת במבטך, אני כל כך רוצה לגעת בילדתך. אתה כזה גופיה נגר